אני הייתי בהפגנת הסטודנטים ואני נאבקתי מה הוא מנסה להסתיר אותי? הלו, מה אתה מנסה להסתיר? משתיק את אותיות? משתיק להיות אתם לא רוצים לשמוע ביקורת. שימו לב, לא רק ביקורת אתה שומר, יש, העיניים גם נגנב. זה תנאי אחד, שהם יהיו בקצב פחות או יותר. שימו לב. לא יצא מפופח. בשבוע הבא, להבחנה הנושא שהוא רוצה להגיד פה, אין לי שום בעיה, יבוא לשמור. עכשיו, באלה שלא... אני תלמיד באוניברסיטת 9 שנים ואני שומע שאלות שעדיין בעיקר שטויות שומעים פה. פעם אחת קיבלת טלפון שאמר, אתה כלב זר. שימו להם את זה בהתחלה,